אף אחד, אף פעם בחיים שלי לא התייחס אליי ככה. זה היה בבית שלי, הורים שלי. לא ידעתי מה לעשות. התחלתי לבדוק את עצמי על כל צד קטן. אני מנהג כמו הומו? אני הולך כמו הומו? אני מדבר כמו הומו? זאת אני בא הומית? המטרה הנעלה ביותר שלי הייתה לא להגיד או לעשות שום דבר שהעיד על זה שאני הומו. אז אמרתי לפעול שיפסיק להתקשר אליי למשרד. התחלתי לבין. עדיין אהבתי אותו. הוא עדיין אהב אותי. אז היה כל כך קשה. לא ידעתי מה לעשות. בסוף גמרתי אותו. יותר לא ראיתי אותו מעולם. אחר כמה זמן, קלתי לצאת עם נשים. בזכות זה אבא שלי התחיל לדבר איתי שוב. טוב, גם זכות עבודה שקיבלתי קידום בעבודה. יצאתי עם סדרה של בחורות מאוד נחמדות שתאהבו בי. לא ידעתי למה אני שם כזה חומה בינינו. הייתי אמור להגיד. אני הומו. אני נורא משתדל להפסיק להיות הומו. אני מבקש ממך. תסבלי בעוד שאני מנסה את הניסוי הזה. בסוף של דבר, הפסקתי לתת גם איתן. שומעים היום על כל מיני מקומות לגייז, בר לגייז, מועדון לגייז, כל מיני. ואני חושב, טוב, יש הרבה אנשים במצב שלי. ואז אני יוצא לאיזה מועדון גייז או לאיזה אירוע, ואני נשאר שם 7 שניות בממוצע. עד כדי כך אני בפעם. אתה יודע מה אני מפחד? להכיר מישהו שמצחק בעיניי. ואז מה אני עושה? מספר להורים? עושה לו מה שעשיתי לפעם? בגלל זה לא נגעתי באף אחד. לא נשקתי אף אחד במשך 4 שנים. אפשר לומר שתרגלתי. כשהתחלת לדבר את זה לחיים שלך, אני כבר תחיל ממך. כשדיברת לחזור הביתה על דירה ריקה, לא התרגע. אני לא סובל את זה.